טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גולי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גולי ישראל, בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת צו תשפ"ד. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש ליוצפת, אני אבי ברמן איתכם באולפן, ואנחנו רוצים, כן, בוא נגיד ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום. מוצא פורים, מוצא שושן פורים שמח, ערב פסח שמח, ימים בכל שנה, ימים מיוחדים מאוד, אבל בטח בשנה כזאת. אין ספק. אני רק אספר לך רבי שפגשתי אתמול בערב. יש למדבר צדיקים? כן. פגשתי 450 צדיקים. זה לא שהיה כל הצדיקים, זה חלק היה. לגדוד מילואים שכבר היה חודשיים בלבנון, והם היו צריכים להשתחרר, שבוע, ממש חבר'ה טובים, וכבר כולם התחילו לדקות על הציוד, ודקה לפי שהם משתחררים, אומרים להם, רק שנייה רגע, יש איזה צורך, צריכים אתכם עוד איזה חודשיים אם אפשר. עוד חודשיים? כן. הם הספיקו להגיע הביתה? לא הספיקו, בדיוק בערך היציאה, והם לא הספיקו להרדיע לנשים שלהם, ולא היה שם אחד שאמר, כואב לי הגב, התפסה לי הרגל, לא בא לי בטוב, או משהו כזה. הלכתי לברך אותם, אמרתי לעצמי, מה אני צריך לברך אותם, הם צריכים לברך אותי. צדיקים גמורים. ממש, הם מורים. אבל זה עם ישראל, זה עם ישראל. אותם, וכל אנשי התקשורת שלא מבינים מה זה עם ישראל. משגע אותי הרב. נכון. וגם פוליטיקאים, וגם פוליטיקאים שלא ראויים, לא ראויים להיות חלק מהנהגה של העם הזה. באמת. מי שלא מבין את גודל השעה, ולא מבין את הצו של האחדות, ומתעסק עכשיו בשטויות, פוליטיקאים, יועצים משפטיים, כל שופטי, כל מי שנכנס לתוך הפינות הקטנות בזמנים האלה, אין, זה לא הזמן הרב, זה פשוט לא הזמן. עם ישראל חי, אין משפט יותר אמיתי מאשר המשפט הזה. אנחנו רואים את זה ורואים את זה בצורה מדהימה. הרב, אני חייב להגיד תודה. תודה לחבר'ה של ישיבת מרכז הרב. רב יודע למה? תספר לי. אמרתי לרב מה עשינו ביום ראשון בפורים, כן. זוכר, פורים, כן, בית חולים הזה, כן. איזה בית חולים? בית... לא, סתם צחקתי. נזכרתי בעבר הלווין, שהלך לבית חולים עם צהריים, אתם הלכתם חלילה להבדיל אלף אבי הבדלות, אבל כן. מפונים. ביום ראשון בפורים, בבוקר. 8:30 הבוקר, תלמידי ישיבת מרכז הרב, עלו על אוטובוס, לא כולם, אבל 30 תלמידים עלו על אוטובוס, לא יכולנו להביא 20 אוטובוסים. הבאנו בין ה-OU לבין ישיבת מרכז הרב, הבנים שלי, חברים שלהם, ממש, תוך שניות התמלא רשימה של 30 חבר'ה שרוצים לעלות, הבאנו תחפושות שתרמו מארצות הברית, והבאנו משחקים שתרמו מארצות הברית, והבאנו יינות שנתרמו על ידי עקבי פסגות, עקב מדהים, והבאנו כל מה שהרב יכול לחשוב עליו, והבאנו מתנפחים לזה. קיצור, עלינו על אוטובוס, עלינו לטבריה, הרב, איזה דמעות של יהודים, שעמדו לעשות ארוחת צהריים פשוטה במלון בטבריה. זהו, זה עמד להיות הפורים שלהם. ופתאום נכנסים 50 איש, משפחת ברמן, עובדים של אוי ישראל, רפאל סלב מקיית שמונה, מנהל המחוז שלנו בצפון, עם כל המשפחה שלו, וכל התלמידים של ישיבת מרכז הרב נכנסים הרב למלון הזה, לגינה הענקית הזאת, מתנפחים, עם זה, הרב, לא הייתה שם עין יבשה, אני בין 48 עוד מעט. הרב, מעולם לא היה לי פורים כל כך מרגש כמו הפורים האחרון. ראינו את התשובה הניצחת להמן, ישנו עם
מאוחד, מלוכד, ואין מה לעשות. אנחנו לעולם לא ניפרד יותר. נקודה. וזאת הסיבה שאני מזכיר את זה. כי עם ישראל, ברוך השם, נמצא במצב שהוא באמת, הרב מזכיר את זה שגדודים חוזרים פנימה, כי הם צריכים אותם, וזה פשוט מדהים לראות את זה. אבל בכל, בכוחות הביטחון, ובכוחות הכיבוי, ובכוחות המדע, בכוחות איחוד הצלה, כולם, אתה פשוט רואה את זה אצל כולם. השבק עובד בלי סוף, והמוסד עובד בלי סוף, כולם עובדים בלי סוף. אבל הרב, היית אומר, כן. שמה, יש כל מיני חולשות שמגיעים מסביב, כל מיני מדינות שאומרים לנו, אולי תפסיקו, אולי תירגעו, אולי זה לא הזמן, אולי עשיתם מספיק, אולי הם למדו לקח, אולי זה, אל תדאג, יהיה לכם שקט כמה שנים עכשיו, הרסתם להם מספיק כבר, תראו מה אתם עושים לבתי החולים, תראו מה אתם עושים לחולים שם, תראו מה אתם עושים לה... ועם ישראל לא מקבל חולשה. יש רוב מנצח במדינת ישראל, רוב מוחלט, 90% מעם ישראל, בסדר? בא ואומר, אנחנו צריכים להשמיד את החמאס. נקודה. נקודה. הרב, זה לא ברור מאליו. זה ממש לא ברור מאליו. ולכן יש אחדות. זה אומר שגם החילונים הם לא עגלה ריקה, כמו שאומרים. זה לא נכון. עגלה ריקה זה אולי כמה אקדמאים, גם זה מסופק. רוב העם... בודדים הרב. זה בודדים שעושים הרבה רעש. רוב העם, אנשים עם אמונה, גרים לא דתיים, עם מסירות נפש לעם ישראל. אני ראיתי אתמול, כשישבתי עם החיילים האלה, עשינו טיפה תפילה, ברכות, כולם שותפים, לא היה זה אחד אמר, מה זה הדתה הזאת? אף אחד. זה לא פעם ראשונה, זה כבר פעם לא יודע כמה. זה פשוט מדהים. כולם במקום טוב. ברוך השם. כל כך מדויק הרב. הרב, אנחנו עושים פה שידור, כי עומד להיות גיוס מאוד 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 גדול של תלמידי מכינות ותלמידי ישיבות. מתי? בעוד פחות משבועיים. וזה גיוס שהצבא ביקש. בא ואמר, תשמע חבר'ה, אנחנו צריכים חיילים. אז גם מי שהיה אמור להתגייס באוגוסט, כמו הבן שלי, והחברים שלו בישיבת אלון מורה, כמו כל, כמו הרבה מאוד ישיבות הסדר ומכינות, הסכימו לקצר את הזמן שלהם בישיבה השנה, כדי... גם בצפת. כן, גם שם ישיבת הסדר מקסימה עם הרב אייל. שתי ישיבות הסדר? וואה, ברוך השם, בואי, זה עיר ואם בישראל, צפת הרב. להצעת גודלים, אתה חושב שנשארים. עם רב כזה לצפת, ברור שגדלים. שושיר חדש, זאת השם, אנחנו, מי שרוצה להשקיע עכשיו בנדלן, צפת זה המקום הרב. כן. בכל אופן, יש שני ארגונים שעושים דברים מדהימים, באמת דברים מדהימים. אנחנו נדבר גם עם הרב פרץ עיינון מארגון צלש, וגם עם פנחס עציון מארגון הדר. אנחנו נתחיל עם הרב פנחס, עם הרב פרץ עיינהון, כי היום, ממש היום, יש אירוע, אנחנו, כן, רוצים לשמוע על האירוע המטורף הזה, שקורה דווקא היום, יום חמישי, ערב שבת פרשת צו. אז אנחנו נהיה רגע עם הרב פרץ עיינהון. אוקיי, טוב, כנראה שאנחנו נהיה עם פנחס עציון לפני שאנחנו נהיה עם פרץ עיינהון, ויום של הפקה של אירוע גדול, אנחנו נחזור אליו בהמשך, אבל פנחס עציון, אתה מארגון הדר. כן, תוכנית הדר. תוכנית הדר, אוקיי, תודה על התיקון, יש כוח גדול, ואנחנו מבינים שאתם בעבודה בלי סוף, לקראת הגיוס הקרוב שעומד להתקיים ממש בשבועות הקרובים.
כן, אנחנו ברוך השם, תוכנית הדר כבר פועלת 3 שנים, תוכנית הדר צריך להגיד שזה על שם הדר גולדין, תלמידנו היקר, שאנחנו עם כל החטופים עכשיו, עם כל הנדרים, אנחנו מתפללים כבר המון המון שנים להשבת גופתו לקבר ישראל. הדר היה לוחם, גיבור, אז נפש, ועם כל זה, ועם זאת בן תורה, עדין, מיוחד, אישיות באמת שאף אחד לא יכול להתעלם ולפספס ממנה. והחלום שלנו, שכמו שהדר הצליח להיות בן תורה, ויצא מתוך הבית מדרש, וכולו היה מה שנקרא אש קודש, ועם כל זה היה מקצוען וקצין למופת ואישיות, שיחו אחריו עוד אלפי בחורים, שהם כל הזמן בעצם אומרים שהיציאה שלהם לצבא, מתוך המכינות, מתוך הישיבות הגבוהות, היא לא רק שהיא לא סותרת את התורה, היא המשך של התורה, והיא המשך של התורה בארצות החיים. אבל מכיוון שכולנו מכירים את המורכבויות של השירות הצבאי, ואת את ההתמודדות ואת כל האתגרים והדילמות ששדה הקרב ובכלל המערכת הצבאית מציבה לחייל הדתי, אז בעצם פתחנו מערך ליווי של כל אחד שמתגייס לצבא, יש לו מלווה, יש לו מנטור, יש לו משפיע, יש לו אח בוגר, לפעמים זה יהיה הרם שלו מהמכינה, לפעמים זה יהיה אברך בוגר צבא מאותו מוסד שהוא לומד, והוא ביחד עם קבוצת חברים שקראנו זה השביעה, שביעת חברים, הכיתה שלו, הם ביחד צועדים קדימה וצורכים את הדבר הזה שנקרא שירות צבאי משמעותי. וואו. אז איך אתם מחברים את זה? הרב שמואל מכיר את האופרציה הזאת? מכיר טוב מאוד. שלום עליכם, רב פנחס. שלום, שלום כבוד הרב. אנחנו זוכים לברכתו ולליווי של הרב. הרב ברוך השם מגיע לכל הכנסים שלנו, ומעודד ומחזק. הרב בשבילנו אור גדול. אני כל פעם שמרגיש, הרבה לי, כל פעם שאני מגיע לכנס של תוכנית הדר, אני אומר, איזו זכות הייתה לי להיוולד בעולם, תודה רבה שנזרתי, תודה רבה שאני פה. להיות שותף זה דבר כל כך חשוב, כל כך גדול, כל כך אמיתי ומתוכנן נכון ובנוי נכון. זאת אומרת, הם מלווים את החייל, לחייל יש תמיד תקופות עליות וירידות. לכל אדם, לא רק לכל חייל. כן, אבל של חייל זה הרבה יותר משמעותי, כי יש בחיים של חייל, רגעים שהוא מאמו מובטל, יש רגעים שעושים לו טירונות ולא נותנים לו שנייה לנשום, יש רגעים שהוא בשלווה אינסופית, ויש רגעים שהוא נמצא בכל 5 חודשים בפיקוח נפש, במסירות נפש, ובגיוס כל הכוחות שלו, ושל אבא שלו, ושל אמא שלו, ושל כל הסביבה שלו, שזה מ-0 ל-100 בשנייה. אז חיילים צריכים ליווי. יש גם פער גדול לפעמים בין התחושה של החיילים שהם כאילו אומרים להם מה לעשות, והם ראש קטן וראש סיכה. ומצד שני, הם נמצאים במעלה רוחנית אינסופית, כמו משה רבנו ויהושע בן נון ודוד המלך ורבי עקיבא, גדולי עולם שמסרו נפש למעלם ישראל, שזה מעלה רוחנית פלאית. מישהו צריך לתווך להם את המציאות, והחבר'ה להם את תוכנית הדר עושים את זה. כן. עוד דבר יפה שיצאנו במלחמה, ברוך השם יש גם המון חיילים שלנו נשואים, קצינים, וגם חבר'ה שהתחתנו. וכולם דיברו על זה לאורך התקופה, על הלוויות שבבית, האנשים ששלחו את הבעלים שלהם. והשתדלנו לעשות שבת באמת לנשים, עשינו שבת למגויסות, קראנו שבת מגויסות, שבת שינה, עשינו את זה פה במכינה באלי, ביחד עם ליאור שטול, המנכ״ל היקר שעזר לנו הרבה. איש מדהים. כמעט, כן, הבאנו ברוך השם 100 נשים מגויסות, עם ילדיהן, בשבת שלמה השתדלנו להריב. פנחס? וזה השבת שנתנה הרבה הרבה כוח. אחרי הכנו לכל זוג שיוצא לאפטר או לאיזה הפוגה, איזה כרטיס שי לבית קפה, קראנו עם כמה עצות לאיך לבנות ולהחזיק זוגיות בתקופה כזאת מורכבת. כתבנו להם, הדייט הראשון עלינו, יצאת עכשיו מעזה ל-24 שעות, קח את אשתך לבית קפה, תדברו,
תחזקו אחד את השני ולצאת עם כוחות, עם מה שקרה, תדלוק להמשך. חבל, היית אומר לי, הייתי מוצא אנשים שיתרמו גם את הדייט השני והשלישי והרביעי. קדימה, אנחנו נשמח. ברוך השם משתדלים באמת ללוות אותם, לחזק אותם, ולאכול בשיפולי גלימותיהם של החיילים הגיבורים שלנו. מדהים. פשוט מדהים. ברוך השם. איך על הרעיון הזה, מתי הוא קם, מתי, אמרת לפני 3 שנים, אבל אני יודע שהרבה אנשים ששומעים אותנו עכשיו, אמרו, וואו, איך לא ידעתי על זה? את האמת, זה סיפור מופלא. הגיע אליי יהודי מארצות הברית, שהוא בעצמו היה, מה שנקרא, היה פה בארץ, ולחם בלבנון הראשונה, וכל הסיפור הזה של, בכלל הזה, הורדת הכיפה בצבא מאוד מאוד כאבה לו. עצם נקרא לזה שבחור למד שנה, שנתיים, והוא נחלש רוחנית, ולפעמים גם מגיע לידי הורדת כיפה בצבא, זה מאוד מאוד כאב לו. והוא הגיע אלינו ואמר, בואו נעשה ביחד איזה פרויקט שיגרום לזה שחבר'ה מה שקרה, שרק יעלו, שיעלו או שישמרו, כי באמת, הנה אנחנו עכשיו לקראת גיוס, העוצמות שבחור מכינה, מעלי, מעצמונה, מקשת, נוקדים, על אפרים, כל השווה חברון, העוצמות הן מאוד מאוד גדולות. הבחור יוצא באמת עם תחושה שהוא בנה המון וקנה המון ועשה המון. ויוצא לשליחות גדולה. יוצא לשליחות גדולה. ואם אתה איתו כל הזמן, אמו אנוכי, לא בצרה, אבל אמו אנוכי, מה שיקרה, והוא מתלבט איתך באונליין, ואחרי שהוא עובר איזה משבר, אז הפער ביכולת שלו לקום ולגדול מהדילמה או מהמשבר שהייתה לו, היא מאוד מאוד גדולה. עם התאיתות, יש לו כל הזמן תחושה שמישהו צועד איתו, זה הרב שלו שכבר מכיר אותו מהמוסד, זה לא, המלווים שלנו, הם לא איזה דמויות חיצוניות לבחור, זה מה שקרה רבו ומורו שצעד איתו, והוא פשוט עכשיו מחויב לו, לטלפון, לזום, למפגש פיזי, למפגש חברתי בבית של הרב, נסענו הרבה לשטחי כינוס, לפגוש אותם, ממש כאילו, בכל מקום ומקום. עכשיו, במלחמה זה היה עוד יותר, כי גם המון המלווים, המון מהמלווים היו בעצמם חיילי מילואים. יש לנו כמה מפגשים שממש בתוך היונס, המלווה שלו, הרב שלו מרום מקשת, שהוא שיונר, בתוך איזה איתור של בית, פוגש חייל שלו, והתיישבו לחברו אותה. יש לנו, התיישבו לחברו, וגם התלמיד שהוא לכם, זה באמת דור מופלא של גאולה, ש... גם הרבנים וגם החניכים כולם שותפים באותו מאמץ למען עם ישראל. יש דבר כזה שאתה מציע את התוכנית המדהימה הזאת לבוגר מכינה והוא אומר, תשמע, עזוב, לא, מעדיף שלא? כמעט ולא, כמעט ולא. ממש 90% ו-95% רוצים את הקשר, שמחים בקשר, מזמינים את הרב לחתונה שלהם, לחתן אותם, ללוות אותם, להכין אותו לקראת החתונה בהמשך. כולם חפצים בקשר הזה. שגם שואל הפוך. שואל, האם מישהו שהוא לא בוגר מכינה, יש אנשים שהם לא בוגר מכינה וישיבה שהם רוצים את הליווי הזה? אז זה באמת השלב הבא שהיינו מאוד רוצים לקפוץ אליו בתוכנית הדר. אנחנו ברוך השם עכשיו ממש לקראת סוף של פיתוח אפליקציה, שתוכל גם לגרום, יש המון המון חבר'ה שאולי לא זכו ללמוד במכינה או בישיבה, והתגייסו, ובצבא ברוך השם הם מתחזקים, וגם רואים את החבר'ה דתיים, והם אומרים, למה יגרה חלקנו? למה לי אין מלווה? אנחנו עושים הרבה שבתות, כאילו שבתות במתי הערכה לחיילים, אני יכול לבוא לשבת, אז קודם כל, אנחנו מזמינים את כולם, הנה, אפילו השבת הקרובה, יש לנו שבת בנס שרים, בכפר של קקל, כפר נופש כזה של קקל, עם הרב חגי לונדין, הנה, אני אומר, מי שרוצה, אני יכול להקשיב טלפון במערכת, מוזמנים. גם אם לא למדת במה שנקרא, כל מי שרוצה שחפץ ליבו לו אביב שבשמיים, מוזמן. אנחנו באמת רוצים להיפתח. להיפתח? יכול באמת, כן, להיפתח ולהודיע על זה ולהסביר בדיוק איך הפרוצדורה תעבוד. יפה מאוד. ואתה מוצא חוסר במלווים, כלומר רבנים ואברכים וכדומה שרוצים ללוות? לא, ברוך השם, כל הרמים שבמכינות עובדים, רוב רובם של המלווים שלנו, הייתי אומר 60% הם רבנים, ועוד 40% הם או אברכים או בוגרי צבא מתוך כל מוסד. מתוך היום ליד כל רעש יש גם בוגרי צבא. והם הכי הכי יודעים את הבעיות, כי הם היו שם פשוט שנה, שנתיים קודם, והם התחתנו ופותחים את הבית המלווה.
אז אנחנו רוצים תמיד לשמור על איזה מינון כזה של 60-70 אחוז רמים, רבנים, ועוד 30-40 אחוז אברכים או בוגרי צבא שהם מלווים. אבל בהחלט, אני המון מלווים, כמו כל דבר ברוחניות, הם מקבלים יותר כוח מהעצם זה שהם מה שנקרא מלווי ושותפים עם החייל בדילמה, הם מקבלים מזה המון המון כוח, המלווים שלנו. אבל זה נשמע שחשוב לכם, ולדעתי נכון, שיש קשר מקדים לזה שאנחנו מחברים ביניכם. נכון, נכון. התוכנית מתחילה תמיד 4 חודשים לפני הגיוס. אנחנו עושים כנס גדול בירושלים, ששם תמיד הרב מגיע. בכנס הזה אנחנו כאילו כל פעם פותחים את המחזור החדש, ואז משם מתחיל עבודה פרטנית בכל מוסד ושדך שידוך מאוד חכם בין התלמיד לבין או הרם שלו או אברך. ואז הם צועדים כבר קודם, זאת אומרת המלווה כבר מכיר קודם את החניך, את החייל, וכבר מכיר את ה... הוא מה שגם יכול להצוות איזה דרך לקראת השירות הצבאי. ואז ממילא הטלפון שיבוא אחר כך הוא על קרקע נקרא לזה סתמית, זה מגיע מתוך היכרות אישית, מתוך קשר, וזה מעצים מאוד מאוד את הקשר ואת הליווי ואת היכולת לשתף, את היכולת מה שקרה באמת להיות ביחד בצורה אמיתית. מדהים. מה החלום שלך? החלום שלי, קודם כל אנחנו רוצים לראות בניצחון, לראות בכל הניצחון הגדול שבזאת השם עם ישראל מייחל לו. זה החלום של כולנו בעזרת השם. זה החלום הקרוב, ומשם אנחנו רוצים להמשיך מתוך ראשית צמיחת גאולתנו. אני אגיד את זה בחלום הכי קרוב, אנחנו איבדנו כל כך, גם אני לצערי איבדתי כל כך הרבה תלמידים יקרים, גבריאל שני, השם יקום דמו, ויוסף גדליה ודקל סויסה, וגם איבדתי אחיין, ישי פיטוסי, מהמשפחה שלנו שגולנצ'יק שנהרג ב7 באוקטובר. ואני אומר לכל חניך תוכנית הדר, עם ישראל איבד כל כך הרבה נשמות גדולות, וכל אחד צריך להתחתן ולפעול, ומה שקרה להחזיר, כפל כפליים, כל אחד צריך מה שקרה להשתדל ולחנך ולהוליד נשמות וילדים, עם כאלה עוצמות, עם כאלה גבריאל שני, זה בן אדם שאפשר לדבר עליו שעות, שעות רדיו לא הספיקו להבין איזה בן תורה, איזה עדינות, איזה עדינו עצמי, איזה באמת אנשים משכמה ומעלה. הוא גם היה בן תורה ואישיות למופת, והוא היה מפקץ בסייר צרכנים, נוות ויהודי שגמר. אז זהו, באמת אפשר לדבר כל כך הרבה. ועם ישראל חייב את הכוחות האלה, חייב לבנות בתים כאלה, זוגות של בתים שיבנו, ועוד ילדים שהתחנכו על אדני הגיבורים שאיבדנו. ובזאת השם, נראה לבניין בית המקדש, בקרוב, נשמח כולנו. אמן ואמן. ועכשיו לחלום הפרטי של תוכנית הדר. אז באמת, לראות שתוכנית הדר היום מונה 1,500 חיילים. או. שמלווים, ואנחנו רוצים להגיע ל-5,000. אני אלך על חלומות קרובים, לאט לאט. ואיך המאזינים שלנו יכולים לעזור? קודם כל, כל מי שיש לו חייל קרוב משפחה, או חייל, מה שיקרא, הוא יכול לפנות אלינו, ואנחנו ננסה לבצע את השידוך ואת החיבור. מישהו יש לו אחיין שסיים עכשיו 12 שלות נימוד בבית ספר דתי או לא דתי, ומחליט ללכת ישירות לצבא, ייצור קשר עם תוכנית הדר. כן, כן. לשבת הקרובה שנעשה בני שרים, הולכים להגיע שני חבר'ה מתיכון חדש בתל אביב, חבר'ה ש... זה בכלל סיפור מעניין, זה תלמידים, שסיפרו להם בכל ההפגנות שהדתיים עושים ככה, והדתיים עושים ככה, וסיפרו להם, תודים, לצערנו היינו בתקופה לא הכי טובה, והם הלכו לגיבוש היתת, ופתאום ראו חבר'ה שאחד אמר לו, בוא, קח את המגבת שלי, אחד אמר לו, בוא, אני אתן לך את הסנדוויץ' שלי, אמרו, תגיד, אתה לא זה מההפגנות, אתה... ופתאום ראו שהכל לא נכון, ובאו והתקרבו, והגיעו פה לכמה שבתות, ואני מאמין שעם ישראל יחשוף את האמת שלו, כל הליש נבישר וכל מה שבתקשורת מנסים, כמו שאמן, אנחנו פה עדיין, עם מפוזר ומפורד. מפוזר זה מפוזר, מפורד שמזלזלים כבר אחד בשני. אז אנחנו רוצים, כן, שכל החיילים, כל חייל שהוא ברוך השם הוא בן תורה, זה ניכר עליו, במידות שלו, במאור הפנים שלו, וזה יוצר אהבה גדולה בעם ישראל, ויוצר חיבור אמיתי יותר מכל
וזה מה שהמשרד צריך היום, ובעזרת השם המון המון חיילים יראו את הפנים היפות, את הפנים המהירות, את המידות הטובות, את המקצועיות, וידבקו אחד בשני. יפשו אותם. וואו, אמן. אם יש לך עכשיו, רב פנחס, אפשרות לנצל את הטלפון, את הרדיו, ולדבר לחיילים שמתגייסים, מה היית אומר להם עכשיו? אני אומר להם, החיילים שמתגייסים, קודם כל, באמת שיכירו בזכות הגדולה שהם נפלה לידם, שידעו וירגישו כל הזמן, שהם ההמשך הישיר של יהושע בן נון ושל המכבים ושל לוחמי פלמ"ח וששת הימים, זה שרשרת גדולה של לוחמים, שממש אנחנו בתוך, כולם מבינים את גודל השעה, שבתוך אירוע היסטורי, אני הלכתי לחיילים בשטח, ביקרתי אתם, אמרתי להם, תפתחו עכשיו תנ"ך מספר יהושע, השופטים, ותמצאו את עצמכם שמה, אצל שמואל, אצל דוד המלך, אצל כל הלוחמים של עם ישראל, שלוחמים בכוחות הרשע האלה כבר אלפי שנים. ושאדם מרגיש את הזכות הגדולה שנפלה לידו, ואני חושב שהלוחמים שלנו זכו, פשוט כל פעם שהייתי בעוטף ובשטחי הכנוס, הייתי אנשים נכנסים ויוצאים לעזה עם אור בפנים, עם עוצמות, עם ודאות, עם שמחה, עם דיבוק לוחמים. וכמובן שכל זה קורה מתוך עירת שמיים, מתוך שמירת קלה כחמורה. תראה, השאלות ההלכתיות שבטח הרב קיבל מעזה, וכל על מחוות ועל שמן, וכל מיני דקדוקי סופרים, פשוט נבהל מהעוצמות הרוחניות שיש לנו. אנשים באמת שהחזיקו חשבון ועמדה בתוך לחימה, ויש לנו איזה קבוצת וואטסאפ של שאלות הלכתיות ביחד עם הרב צר, עם הרב הצבאי, הרב אלקרי. וכל הזמן חיילים שואלים על שבת, על בישול, על גדרי צניעות, הכל בתוך לחימה. אז ממש רואים שזה אפשרי, רואים בדור שלנו כמה חיילים צדיקים ובני תורה, אתה חושב, זה רק ילך להתעצם, רואים כמה שזה, לא כשזה סותר, כמה שזה נותן כוח. אמר לי אחד הרבנים ברבנות הצבאית, שהשוט, בסוף המלחמה, שיצא שוט שאלות הלכתיות של כל, זה יהיה מבהיל. תראו איזה שאלות ואיזה דקויות האדם מגיע, זה ברוך השם, באמת, מיוחד מאוד. אני אספר שאני זוכר את אבא עליו השלום, הרב אליהו, כשהיה מקבל שאלה מחייל שנמצא בשטח, לא משנה מתי, הוא היה בכזאת סנגוריה על עם ישראל, בכזאת ברכה על עם ישראל, ממש ברוך הדברים שאתה אומר, היה נושא ידיים ועיניים למעלה, אומר, בונם, תראה את הבנים שלך. כן. נמצא בסכנת נפשות, נמצא בגבול זה או אחר, ואכפת לו לעשות את עצמך. מדהים. ממש שכל התורה מהלך בקרב המחנה. ממש ככה. והיה מחנך הקדוש. כן. תודה רבה. מספר טלפון, אני אגיד כך. כן, איך אנחנו, איך יוצאים אתכם קשר? אני אתן את המספר שלי, ואפשר לפנות אליי ואל כל מה שצריך. בסדר גמור. מה המספר? 050-8849-138. בסדר גמור. שוקר גדול. יש לכם גם אתר, עמוד פייסבוק, משהו? כן, יש גם, אפשר. מי שיקליד כבר ימצא את ההקשרים. נכתוב תוכנית הדר, ימצא את זה. כן. תודה רבה לרב ולך על כל מה שאתם עושים, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לרב הרבה כוח. בעזרת השם, לי יש רק בקשה אחת, פעם הבאה שהרב מוזמן אני אשמח לנהוג לו באוטו, להביא את הרב. בעזרת השם, יהיה ערב השקה בקיץ לספר שהרב עושה, בעזרת השם. אמן, בעזרת השם. שכוח גדול ופנחס, הרב פנחס. תודה, תורות טובות. אמן, להתראות גמילה שלמה. להתראות. הרב שמואל. כן. אני נפעם. לא ידעת. לא הכרתי. זה מדהים. אני כל פעם שאני מגיע לכנסים שלהם, אתה רואה אולם ענק. מלא. אבל אני מתבייש להגיד שלא הכרתי. פשוט מתבייש. ברוך השם. אתה לראות אותם. מדהים. אתה יודע מה הרב מסתכל כשעומד על הבמה? אתה בטח גם עושה את זה. אתה מסתכל לראות איפה העיניים של המאזינים נעוצות.
האם בפלאפון, האם בשעון, שהיום כבר כלרבים אין, או שהם מקשיבים. כשאתה יושב בכנס כך לתוכנית הדר, ואתה מדבר, אתה מסתכל, 100% הקשבה. 100% הקשבה. מדהים, איזה יופי. מי כעמך ישראל אהוב? כן, ממש. ממש מי כעמך ישראל. שמה לשמוע דבר השם. לגמרי. אבל אנחנו, אז אנחנו נהיה פה עם הרב פרץ איינון עכשיו, ממש ביום, אולי היום הכי עסוק שלו בלוח השנה, ממש יום שבו הוא עושה אירוע, מה הרב? הכי שמח. בסדר, שמח ועסוק, לפעמים זה הולך ביחד הרב. הרב פרץ איינון, מה שלומך? שלום, שלום הרב, שלום הרבנים. אתה יודע, אמרו לך פעם שיש לך קול שברגע ששומעים אותו מתחילים לחייך? איי, תודה להשם יתברך. זה חסד השם, זה לא אני. הרב פרץ היקר. כן, הרב. אתם היום, אתה הולך לדבר עכשיו עם אלפי תלמידים שמתגייסים. מה אתה אומר להם? מה זה, דיברת כל היום איתם. שומעים אותך הרבה אנשים. אני אמרתי לתלמידים ואומר להם כבר 11 שנה, ויש לנו גם לשם ייחוד של מורנו ורבנו, הרב מרדכי אליהו לצה"ל, מור אביך, שהולך איתנו אלפי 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 חיילים, ולא עשרות אלפי חיילים כבר עם הלשם ייחוד, שמקיימים מצוות מדאורייתא, והורשתם אותה וישבתם בה, לא תעמול אדם רעך, ואהבת לרעך כמוך. אנחנו באים לצבא לקיים את המצוות האלה אחרי 2000 שנות גלות, וזה ממלא אותנו, המצוות ממלאות אותנו. במיוחד שכל מצווה, כך למדנו בישיבה, מחברת אותך לקדוש ברוך הוא, אתה בצוות איתו. זה השם מצווה, כך אומר המהר"ל. כן. אז אם אתה 24/7 במצווה, בכל המצוות עשה מהגדולות של כולם, זה כל התורה כולה שכולה כנגד ואהבת לרעך כמוך. אתה מקיים את זה כל הזמן, ומצוות ירושת ארץ ישראל שכולה כנגד כל התורה כולה, כך כדומה. חכמנו בספרי אומרים, עוד מצווה, זה מצווה ששקולות כנגד כל התורה כולם, אתה כל הזמן מקיים אותם. זה ממש ככה. זה מצוות הכי חשובות, וגם כשאדם יושר הוא מקיים אותם. אני אומר לפעמים, זה בסדר, אני אומר, החג הכי קל לי זה סוכות, למה זה זמן שמחתנו? אני אומר לחיילים, אתם בזמן שמחתנו כל השנה. כי אתם יוצאים מהסוכה, אתם בסוכה שבתוך סוכה. אתם נמצאים בסוכה, אבל כשאתם יוצאים, אתם נשארים בסוכה כל השנה. כל הזמן השכינה חופפת עליכם. אפשר לדבר עם חיילים בפורים, שבפורים היו בתוך עזה. אמרתם, אני מקנא בכם. אצלנו בכנסת יורים בקפצונים, אתם יורים במאגים. אנחנו קוראים זכורת אשר אתה לך עמלק, ואתם מקיימים בפועל ממש, תמחה את זכר עמלק. אתם אלה שמוחים בפועל. הרבנים בטח ראו, אבל שלחו לי החיילים, שבאמן הם שיגרו טילים לעזה, תוך כדי. אחד שקרה במגילה, ואחד שולח התותחנים, שולחים טילים. עובר לעשייתם. כן. הרב פרץ, נכון, גם בפסח. גם בפסח, אדם חייב לראות עצמו כאילו יצא ממצרים. זאת אומרת, אני אעשה, אני אוכל מצה, אני אעשה שבע שיבה, אני אוכל מרור, כאילו יצאתי ממצרים. חביבי, אתה עכשיו בפועל יוצא מגלות לגאולה בעצם שאתה משרת בצבא. כן, זה הזכות, זה הזכות הכי גדולה. ומה שהרם מגדיר, זה הבן חורין האמיתי, 2000 שנה בגלות, זה הבן חורין של יחיד. אבל עכשיו בן חורין אמיתי, זה עם שלם, עם שלם, מדינה, צבא, מערכות שלטון, שממש ממש מחיים את היום יום, מחיים, וחיים את השכינה, ורואים את הגאולה, זה מרים, מרים את כל העוצמה של כל עשייה, ושל כל מה שכל חייל וחייל עושה, זה ממלא את הלב לדבר עם הרבנים ככה. זכות עצומה. אז כמה אנשים היו אצלכם היום בכינוסים? אז היום היינו 650 בבנייני האומה,
שה-650 האלה מתוכם, אנחנו לוקחים כמה מאות שהם רכזים שלנו בשטח, והרכזים האלה בקשר איתנו כל השירות הצבאי, והם אחראים על כל החיילים הדתיים בפלוגה. כל השירות הצבאי אחראים, רכז צלש אחראי על כל החיילים הדתיים בפלוגה, 1,000 קידושים בשנה, 6,000 סמי מסכתות, מעל 200,000 עכשיו עם המלחמה, מעל 300,000 ספרוני חיזוק, גמרא, משניות, הלכות, בתוך עזה, עשינו חניכת בכנסת, וכל הספרונים שרק חיילה צריך, מלחת אשר וסיומים, אז זה פשוט מדהים לראות שכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, אז החיילים אומרים, רגע, אני מוכן לפרוץ ליד, אבל אפשר בקשה עוד ספרים, אפשר עוד בתי כנסיות, אפשר עוד לעשות, זה היה פשוט מדהים שהחיילים האלה שכשהם באים רק מתגייסים חודש לפני הגיוס, יודעים שהם הולכים להיות שליחים כל השירות הצבאי. זה פשוט מדהים. יש לנו שתי שאלות, כמה שאלות חשובות לפני שנמשיך. חייל שומע אותנו עכשיו, הוא אומר, אני רוצה להיות שותף עם הפרויקט של הרב פרץ. איך הוא מצטרף? מה הוא עושה? אז זה מאוד פשוט. הוא נכנס, הוא כותב צלש, ושנכנס לכת צלש, נכנס לאתר, והוא עושה את השם שלו, ושם הוא יוצא קשר עם האקדמיה, רק זה השטח שלנו, ואז מפה והלאה, הוא נהיה איתנו כל השירות, ככל שהוא יבקש יותר, ככה הוא יותר מגיעים אליו. אצלנו זה תלוי ברכזים כמה הם דורשים. רוצים יותר סיורים, רוצים יותר ספרים, אנחנו מגיעים יותר אליהם. זה תלוי בביקוש. חכה שהוא חזק, מבקש יותר, ועושה יותר לפלוגה שלו, ויוצר יותר קידושים, ויוצר יותר שיעורי תורה, ויוצר יותר מפגשים וימי השתלמויות, אנחנו איתו עד הסוף. אני אומר לך עכשיו, שיחה עם הרמטכ"ל, מה היית אומר לו לעשות? היית אומר לרמטכ"ל שקודם כל... צריך לבוא להכיר, אם הייתי יכול להביא אותו, היה צריך לראות את הכנס, להגיד לו, תקשיב, הרמטכ"ל, אלה החיילים שלך, החיילים שלך, של עם ישראל, שמחים לקיים מצוות מדאורייתא, ותראה, אתה עומד בראש הצבא של עם ישראל אחרי 2,000 שנות גלות, אשריך, אשריך שזכית להגיע למעמד העליון הזה, לעמוד בראש צבא קודש, שהחיילים מסורים, מסורת נפש, ואשריך, אנחנו רוצים להצביע לך, ותמשיך להוביל אותנו בגאון ובעוז, ולהביא את כל הברכה לעם ישראל. והייתי אומר למטכ"ל, זה מה שהייתי אומר לו, שיש פה חיילים שאנחנו רק רוצים שייתן לנו את האפשרות לפעול ולפעול, ירדוף אולי בסיגן ולא שוב מטכ"ל אותם. בעוז, החיילים מוכנים, תן לנו את האפשרות להביא את הגאולה בידיים, להביא את הגאולה. עכשיו הקדוש ברוך הוא מלווה את החיילים והשכינה מלווה אותנו, אבל יש לנו צבא, אנחנו עושים את זה מצוין, רק תן לנו לעבוד. כל מה שצריך, אנחנו לא מפחדים מאף אחד. אנחנו יהודים מלאי שליחות, מלאי טהרה ומלאי גאולה. ומה תגיד לו שהוא יענה לך, אני מחכה לקבל את הגיבוי של העולם? אז אני אגיד לו, שמע, אנחנו מוכנים. העולם לא מבין אותנו, לא מבין אותך, לא מבין אותנו. תן לנו אפשרות, אתה תיתן פקודה, אני לא יכול להיכנס להחלטות שלו, אבל אנחנו נותן לו את כל העוצמה כדי שיגיד, בואו לא, הוא צודק, בואו לא, יש פה 650 מתגייסים שמלווים עוד בין 10,000 ל-20,000 בשנה, אנחנו מגיעים בערך בין 10,000 ל-20,000 בשנה חיילים שנהנים מכל הפעילויות שלנו, שהם בעצם 10,000 ל-20,000 חיילים שהם בקשר איתם, ואומרים לי, בואו לא, מה אני תלוי בהם? אני צריך להחליט, ואז הוא יתמלא בגבורה ועוז, והקדוש ברוך הוא ייתן לו את האות, והוא יחליט החלטות נכונות, כמו שהממשלה שלנו. אתה יודע, כתוב במגילת אסתר, שכשעם ישראל היה שמח, והיה מלא עוז ועוצמה, האפקט של זה היה, שנפל פחד מרדכי על כל העמים. מתייעדים, כולם מתייעדים. כולם מתייעדים לרוב פחד, זאת אומרת, ככל שאנחנו יותר מלאי, עוז ותעצומות, יותר אורה ושמחה וששון ביקר, כך יותר ויותר נפל פחד מרדכי עליהם. המילה פחד מופיעה פעמים רבות, ממש. כמה שיש יותר עוצמה בצד היהודי, יש פחד בצד הכללי של הגויים. אני זוכר שהייתי ילד, אבא הראה לי פעם, שאל אותי, למה קוראים להר המוריה בשם הזה? אז אמרת למילת, השיר המפורסם, שם המור הטוב, שיש שם, נכון?
גם כתוב שמשם יוצאת הוראה לכל העולם, אבל הגמרא אומרת גם, משם יוצא מורה לכל העולם, שרואים את גדולת ישראל ומתפחדים. זאת אומרת, אומות העולם יש להם פחד כשמראים את העוצמה שלנו. אז עם ישראל מראה עוצמה, ככל שהיא יותר מראה עוצמה, הם יותר מלאי פחד. יש סיפור הרי על עזרא ונחמיה, הנחמיה שנחמיה בונה את החומות של ירושלים, אז כל הזמן הנוכרים מנסים לעצור אותו. לא נתת את האפשרות לייצר את העוצמה הזאת. אבל ברגע שמושלם את החומה של ירושלים, והיא הרבה יותר חזקה ומבוצרת, באותו רגע הסבלת החורני וטוביה המוני וגשם הערבי נבהלים, פחדים, נופל עליהם פחד אלוקים. כך גם היה בשפת עיר הקודש. שפת עיר הקודש כך היה. וכשבצפת היה ניסיון של הערבים בתשח להשמיד לעוד ולאבד את כל היהודים, היהודים התגברו ונקהלו לעמוד על נפשם, וכל הערבים ברחו. נפל עליהם פחד אלוהים וברחו כולם. ככה, זה היה בכל מלחמת ששת הימים. ששת הימים, גם בששת הימים, וגם זה בספר צפת, זה בתשח היה דרמטי. נכון. עשרות אלפי ערבים ביום אחד ברחו ונעלמו. עוד חודש יש יום צפת. החיילים מצפרים שגם עכשיו זה ככה. הם רואים את זה בעיניים. ברגע שהיום הרי יש לנו את כל הציוד, את כל הארטילריה, את כל הנשקים, כשהם מגיעים לאזור בעזה, הם רואים, נפל פחדם עליהם, רואים, בורחים מהבתים. יש את המחבלים הארורים שהם מתחבים ומנסים להילחם, אבל הרוב דה רוב דה רוב של המחבלים ושל משפחותיהם, הם פשוט נסים, פרוחים, ויש מאות, מאות, עכשיו כבר אלפים, אלפים, לא יודע אם כבר מעל 10,000, אמרו לי ברמה שלא יודעים יש מספיק מקום בבית כלא, ברמה הזאת, דוחפים אותם, דוחפים אותם, את כל המחבלים שעדיין לא הרגו אותם, הם פחדים, הם רואים את העוז של הצבא, ואת העוז של החיילים, ופרוחים. מדהים. מדהים. עכשיו תגיד לי משהו, פרץ, אתה בעצם מלווה חבר'ה, אם היית צריך לחלק לי את החבר'ה, כמה מהחבר'ה הם בוגרי ישיבות גבוהות, כמה מכינות, כמה ישיבות הסדר, כמה... רוב החבר'ה שאתה מתעסק איתם הם? אז הרכזים שלנו בעצם, בערך 300 רכזים מהחיילים, הם רובם מהישיבות הסדר. בערך 200 מהישיבות הסדר, 50 ישיבות גבוהות ו-50 מכינות. זה חבר'ה, 300 חבר'ה, שהם לוקחים אחריות, הם לא אומרים רק אני מתגייס ויהיה בסדר, אני לוקח אחריות על כל הדתיים במחלקה ובפלוגה שלי. זה ה-300 האלה. מדהים. הם מובילים את ה-10-20 אלף. מדהים, מדהים. אני חושב 10-20 אלף, אני לא רואה 10-20. מה הרב אומר? מה זה 10-20? המספר הזה לא מובן. לא, אנחנו השנה, עכשיו, עד שנה שעברה אמרנו 10,000, עכשיו במלחמה הגענו ל-20,000. עכשיו אם המלחמה ממשיכה, נגיע ל-30,000. זה תלוי בעוצמות של החיילים. הרכזים, שהם רואים את הצורך, הם מתמסרים עוד יותר. לכן אני אומר, 10,000 זה כבר שנה שעברה היה. עכשיו במלחמה קפצנו ל-20,000 חיילים, כי היה גם מילואים. אז אני אומר, אם ממשיכים, רק צריך לקפוץ ל-30,000-40,000. בהגדרות של הצבא, אם בודקים במספרים, יש 200,000 חיילים בסדיר. 200,000 חיילים בסדיר, מתוכם מגדירים את עצמם דתיים, 60,000 חיילים דתיים מגדירים את עצמם דתיים. יותר מכל חייל שלישי. יוצא חייל דתי. אנחנו מגיעים רק, עכשיו, בין 10-20, מה שאמרתי, עכשיו אנחנו צריכים להגיע ל-60,000. אחרי שנגיע ל-60,000 חיילים דתיים, עם עוצמה כזאת, צריך לחשוב מה הולך להיות. זה פלא עצום. ומי ששמע אותנו עכשיו ורוצה לעזור לך, אז מה, איך הוא עוזר לך? הוא צריך להתקשר, או אליי, או אליי, או למשרד, להגיד, אני רוצה עוד 10 רכזים שלכם, שיובילו, יש לנו בעצם, הפעילים שלנו, שאנחנו בעצם, יש לנו כמו אלוף פיקוד צפון, דרום מרכז, יש לנו רכז צל"ש צפון, דרום מרכז, במשרה מלאה, ותחתיו יש בעצם החלוקה של ה-200 רכזים, אז החלוקה שלהם מתוכם, בעצם תופסים פיקוד החבר'ה שלנו במשרה מלאה, שמגיעים אליהם לבסיסים,
מגיעים אליהם למי ישיבות, מגיעים אליהם כל שבוע לכל הבסיסים בצפון, בדרום, במרכז. עכשיו, מי שאנחנו הכי צריכים עכשיו, שיהיה לנו עוד צבא כזה. אז אם אנחנו לוקחים לקט כזה, שהוא רק צלש במשרה מלאה, שהוא מגיע לבסיסים ואחראי, תחתיו יש 50, 60, 70 רכזים, אז אם יהיה לי עוד רכזי צלש כאלה, 50, 60, 70 רכזים תחתיו, זה מה שעכשיו אנחנו צריכים. זה עכשיו השלב הבא של צלש. קהילה שהיא שלמה, מחלקות וסיירת צלש, שזה החבר'ה שבעצם חלמים את הליווי צמוד כל השירות הצבאי, בכל צהל. שנייה, אז מה אתה אומר לי? שיהודי, שלמה כהן עכשיו, רוצה עכשיו להתקשר לרב פרץ, להגיד, אני רוצה להיות ספונסר של רכז. רכז צלש במשרה מלאה. בדיוק. הוא יכול לממן את הבן אדם הזה, והוא יודע שבזכותו יהיה לימוד תורה מטורף. לא רק לימוד תורה, הוא יקבל את כל הפעילות של אותו רכז. כמה קידושים, כמה סיומים, כמה ביקורים, כמה מלווה מלכה, כמה עונגי שבת. הוא יקבל כל הזמן את הקשר האישי עם החיילים שהוא מממן אותם. זה לא משהו באוויר. הוא יקבל כל הזמן את הסרטונים של הסיומים, של הריקודים, של הכל. כל יום. אני הכל הולך נטו להגדיל תורה ולהדירה. ממש ככה. במקום הכי חשוב, דהיינו, בתוך מחנה הצבא. כי השם הולך המתהלך בקרב מחניך להצליחה, ולתת אוהבך בידיך, והיה מחנך הקדוש. זה מה שאתם עוסקים. ממש, ממש ככה, יום ולילה. והדבר שהכי משמח אותנו, זה חיים שמתקשרים באמצע הלילה. אני אומר, אני ביום לא מספיק, אבל 1, 2, 3, 4 לפנות בוקר, תתקשרו! זה הכיף שלי! תתקשרו! כמו שפעם מור אביך, הרב, תמיד אני אומר את זה בשיעורים, תקשרו לרב מרדכי אליהו זצ"ל. שם כזה מישהו קשר, שלום הרב! מה מברכים על טאפו צ'יפס? בורא פרי אדמה, לילה טוב. אני אומר, מה אם הרב מרדכי אליהו זצ"ל על טאפו צ'יפס אמר לו בורא פרי אדמה, לילה טוב? מה פרץ יגיד לחייל לוחם בעזה, בצפון, במרכז, שאומר לו, תקשיב, אני צריך חיזוק! אני רוצה חיזוק למחלקה! אנחנו צריכים פה עידוד! אז זה הכי שמח על הטלפון בלילות. 2, 3, 4 לפנות בוקר, כל שבוע. הודעות וטלפונים, כל שבוע, אמצע הלילה. זה הכי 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 שמח. האמת היא שאלה השעות היחידות שאני מצליח לתפוס אותך. לא, רבי קצת עכשיו, זהו, אומר איתם, אני לא מצליח להשיג את הרב פרץ, איך מסגים אותו? ברוך השם, כמעט תמיד עונה לי, ושהוא לא עונה לי, אני יודע שזה בגלל שהוא עושה דברים קדושים ונפלאים. ברוך השם. תודה על הזכות, תודה. פרץ, שכוח גדול על היום, ממש תודה גדולה. אתם תעלו את זה לאתר, את השיעורים שהיו והכל? בעזרת השם, כן, נעלה את זה לערוץ יוטיוב של צלש, כן. היינו צריכים להגיד שבוע שעבר, חבר'ה, תלכו לאירוע של צלש, היה ביום חמישי בערב שבת פרשת צו. פספסנו, אז אנחנו, אתה יודע, אנחנו מנסים להשלים, אבל אנשים ירצו לראות, אנשים, הבן שלי מתגייס בעזרת השם בעוד שבוע וחצי לשריון. אז אני נאתר אותו כרכז. אני בטוח. עשיתם את זה עם הבן הקודם, תעשו את זה גם עם הבן הזה, בעזרת השם. תודה רבה. שכוח הרב פרץ איינו. תודה על הזכות. כל טוב לרבנים. שלום שלום. להתראות צדיק, שכוח גדול. רב שמואל. שואלנו, שיש לנו ככה רמטכ"לים כאלה. יש רעיונות שאתה פשוט לא רוצה לסיים. כן, אבל זה באמת זכות עצומה מה שהם עושים, שהם מצליחים לרומם את עם ישראל, כי באמת, כמו שהוא אומר, זה רק, הרי אני מכיר את הרב פרץ איינהורן, אבל לא יש לו מרתף של... תוכו כבור. הוא עושה, ואנשים תורמים, וכך הוא מרחיב ומגדיל ומרחיב, אני זוכר אותו כשהוא היה בכמות אחרת, לא בכמות שיש היום. ואיזה עוצמה הוא עשה את הדברים, ואיזה עוצמה... וצריכים להמשיך את זה, להמשיך לחזק, כל מי ששומע אותנו, לחזק, להציל, גם תוכנית אדר, גם תוכנית של צלש. מן הסתם, שנה הבאה נעשה רעיונות, יהיה לנו עוד תוכנית נוספת. וצריך, אדם עושה והקדוש ברוך הוא עוזר לו. זה הזכות. כי בסוף אנשים רואים את האפקט של התוכניות האלה. ושאתה רואה את האפקט של התוכניות האלה, אתה בא ואומר, תקשיב, צריך עוד משהו, ועוד משהו, ועוד משהו, כי אתה רואה שהתוכניות האלה משנות. פשוט. נכון? כן.
כן, כן, ודאי. נו, ברוך השם. אז הרב, אנחנו ממש שומעים את, את, את חוד החנית של עם ישראל. באמת, מי שרוצה לדעת למה הצבא, ברוך השם, אנחנו לא שומעים תלונות מהצבא, מהחיילים. לא שומעים, תחשבו על זה. מעל 5 חודשים, מישהו פה שמע תלונות של מהחיילים? שמענו תלונות מכולם. מהחיילים לא שמענו כלום. הם הולכים בעוז, הולכים בענווה, הולכים בדרך הישר, מבינים שיש להם משימה ברורה, וזה להציל את מדינת ישראל, עם ישראל, תורת ישראל, ואיך עושים את זה? על ידי חיילינו, נקודה. זה הכל. כי מי שעומד מולנו, הוא אכזר שבאכזרים, וצריך לקרות את ראשו. והחיילים הגיבורים שלנו, אלה שמלאי אמונה, ומלאי ביטחון, ומלאי תורה, הם יעשו את זה. הם יעשו את זה לצד הטוב ביותר. כן, אהב. אני אפשר ממש את כל העוצמה והגדולה של החיילים, לא תמיד הם מודעים לזה. לצערי, לפעמים יש אנשים שמודיעים את ההפך. ומישהו, צוות של אנשים, אסף את כל השיעורים שבהם דובר על מעלת ועוצמת החיילים. מעלת ועוצמת שירות נפש. מעלת ועוצמת השירות הצבאי, ממש בדרך שאבא דיבר עליה, לשם ייחוד הזה שלהיות מודע כל הזמן למצוות שאתה עושה. אז ככה בספר אחד פירטנו את הכל, ממש אנחנו מקווים שיצא לפני שכולם יתגייסו, כדי שכולם יספיקו לראות אותו. וואה. כן. ספר הלכות מלחמה ושלום, כך קוראים לו, על מעלת החיילים ומעלת אומץ הלב, שזה לפעמים אנשים מקדשים את הפחדנות. וההלכה אומרת שאדם צריך להיות אמיץ. רק תספור כמה פעמים כתוב בתורה, רק חזק ואמץ. תראה שזה הרבה מאוד. הרבה מאוד. כמה פעמים התורה אומרת לא תירא. רק עם יהושע זה כתוב 4 פעמים בפרק אחד. כן, נכון. לא ציוויתי לך חזק ואמץ. אני אומר, התורה אומרת לא תירא מהם. לא תיראון כי השם הולך, כי השם הוא הולך איתך. כמה פעמים התורה מצווה לא לפחד, כמה פעמים התורה מצווה להיות חזק. ומה אומרת? אין מחזקים, אלא מחוזקים. החיזוק זה לקחת אדם חזק, לתת לו עוד יותר חוזק. תנו לו חוכמה, תנו לי, אם חוכמתה לקסקימים, כמו שחוכמה נותנים לחכמים, אז ככה גם כן את הגבורה נותנים, את העוצמה נותנים, את החוזק נותנים בחזקים. יפה. אז מה יהיה עם הספר? מתי נדע אם הוא יוצא? או מתי, איך, מתי יצא, הוא יוצא? אני מקווה שיצא בהקדם. לפני הגיוס. לפני הגיוס. אומר שיש עד שבוע וקצת. אבל... כן, שבוע וקצת. אנחנו נעשה מאמץ שיצא בשבוע וקצת. אם הצלחנו להוציא את אביהם של ישראל, תוך 3 שבועות אחרי הפטירה של הרב, אז בעזרת השם. יש ישועות. כבוד הרב, אנחנו צריכים לסיים את השידור הזה, למרות שממש לא בא לי, אבל אני יכול להגיד, בלי להיכנס לפרטים, היו הרבה מניעות לשידור הזה, ואני מבין, ברוך השם, למה ניסו למנוע בכל מיני דרכים משמיים שהשידור הזה יתקיים, וברוך השם, עכשיו אני מבין למה, כי יש פה כל כך הרבה עוצמות וכל כך חשוב שעם ישראל ישמע את השידור הזה. אז אנחנו רוצים להגיד תודה, תודה ענקית לרדיו גלי ישראל, תודה ענקית לאוריה בן אור ולנאי הקציר שעבדו קשה כדי שהדבר הזה יקרה, ומיוחד לסבלנות של הרב ביום המיוחד הזה, שכוח גדול למורן ורבנו רב שמואל אליהו בר יש לי צפת. אנחנו נסיים את השידור הזה, אבל לא לפני שאנחנו נסיים, נזכיר למאזינים שלנו שאנחנו בחר, כאן ברדיו גלי ישראל, כמו כל יום שישי, בשעה 12, בתוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו רב שמואל אליהו בר יש לי צפת. כאן אבי ברון מסיים איתכם את תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת צו תשפ"ד. זהו, נאחל לכולם לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה, ותודה למיכאל אנגרמן, שכוח גדול, לילה טוב.